רבוש אומר, בין הצדיק ובין הרושה, שניהם הולכים באותה דרך, ושניהם נכנסים לאותו פגם. רק החילוק הוא, שהרושה נשאר תקוע בפגם, והצדיק יוצא משם. יותר מדויק, שניהם נשארים תקועים בפגם. רק הצדיק תופס את הקדושה שיש שם, והרושה נשאר תקוע בטבע. מספרים שאצל הקרלינה היה חוסד אחד, שהרב אמר בתפילה, כל שעה שאני יצאתי, החוסד הזה נכנס אחריי. יד הטריד וסיך ונרוס, זה היה רן. עד אחרי התפילה, הזמנו מכם מצדי קוגל, הוא נכנס לקוגל, נשאר תקוע שם.